אנחנו ממשיכים עם ענייני החוץ, 4 ימים לבחירות הדרמטיות, סופר דרמטיות, בארצות הברית, ראש בראש, דונלד טראמפ, הנשיא לשעבר, וקמלה האריס, סגנית הנשיא המכהנת. בעניין הזה אנחנו רוצים לומר שלום לתמיר גדליה, פרשן לענייני ארצות הברית. תמיר, בוקר טוב לך, לילה טוב אצלכם. בוקר טוב לכם. טוב, הישורת האחרונה האמיתית, ממש ממש, ואנחנו רואים את הקמפיינים מגיעים לסוף שלהם, וכל אחד מוציא את השפנים האחרונים מהכובע. בדיוק, אז כן, טראמפ לקח את ה... אפשר להגיד שחיכו להפתעת אוקטובר. האירוע הזה שהוא יכול אולי לשנות את הסקרים ברגע האחרון, ויש איזה סוף של הפתעת אוקטובר, זה ביידן שקורא בעצם... לכל מצביעי טראמפ זבל, garbage. וזה קצת הזכיר גם להרבה אנשים את נאום הצ'אט של דודופס בזמנו. זה כולל כמובן את הנסיעה במסעית הזבל, זה לא הגיע בלי התפורה. כמובן, אז טראמפ, כמו טראמפ, גאון שיווקי, עשה מזה מתמים, שם על עצמו לבוש של איש עובד זבל, ועלה על מסעית זבל. ותמונות לפנתיאון, okay. גם נאם נאום של שעתיים שלמות עם לבוש של עובד זבל, ובאמת ניצל כל רגע, ואנחנו רואים באמת בסקרים איך הדברים, באמת יש פה הרבה רוחות גם, וזה מעונת ההוריקנים בפלורידה, okay. אנחנו רואים בסקרים איך כבר אין מה להסמך על הסקרים הארציים, כי הם כל כך צמודים, וזה כבר לא משנה, אז בעצם הולכים למדינות המתנדנדות, ושם לטראמפ יש באמת מומנטום גדול, לפי סקר של Real Clear Politics, טראמפ הוביל ב5 מתוך 7 המדינות המתנדנדות, והכי חשוב, המדינה פנסילבניה, שם הוא מוביל ב1%, ובסקר של Fox News זה שוויון בין האריס לטראמפ, באמת צמוד צמוד, אבל המומנטום בכל השבועות האחרונים, וגם באתרי האימורים, נמצא אצל טראמפ. זה בהחלט מעניין, אבל בכל זאת, כפי שאמרנו, 4 ימים עוד לפנינו, מה עוד צפוי, מה אנחנו יודעים שהמועמדים עוד צפויים לעשות, איכן הם צפויים לבקר? אז המועמדים צפויים לחרוש את המדינות המתנדדות, אנחנו מדברים פה על מדינות פנסילבניה, מישיגן וויסקונסין, 3 מדינות שכמעט בכל הבחירות ב-30 השנה האחרונות, מי שזכה בהם, זכה ב3 בדרך כלל, וניצח את הבחירות. אז הם פשוט חורשים את המדינות האלה, גם מדינות אחרות, וטראמפ פשוט, אנחנו מדברים פה על 4-5 נאומים ביום, 5 נאומים ביום, גם אריס חורשת את כל ארצות הברית, והסקרים, לאט לאט כבר זה מגיע למצב שכבר קשה להצביע למצביעים, היה סקר שהראה ש95% מהמצביעים בארצות הברית כבר החליטו למי מצביעים, ובאמת המלחמה היא על כמה אחוזים בודדים שעדיין לא בטוחים למי מצביעים, וכן, ונראה אם יהיו עוד הפתעות, באמת נשארו עוד רק 4 ימים שבתוכם סוף שבוע, נראה אם יהיו בהם הפתעות, משהו שיכול איכשהו לשנות את הקערה על פיה, ונשאר לנו רק לחכות. לגמרי נשאר רק לחכות. תמיר, מבחינת שיטת הבחירות, יום שלישי הוא יום הבוחר, למרות שאנחנו יודעים שמיליוני אמריקנים כבר מימשו את זכותם הדמוקרטית, מתי נוכל לדעת כבר איזושהי תמונת מצב של תוצאות אמת? טוב, אז המשדר המרכזי של הבחירות בארצות הברית יתחיל ב8:00 בערב שעון ארצות הברית, שזה בערך, שזה 3 בשעון ישראל, שזה בוקר, בלילה בין שלישי לרביעי. אני מאמין, על פי כל מיני דברים, על פי המרוץ הצמוד ועל פי כאוס שקורה כבר בקלפי, על הרבה אנשים שטוענים לזיופים ובעיות בהצבעה, שאנחנו לא הולכים כבר ב-8 בערב שלנו ארצות הברית לדעת מי המנצח, וזה אפילו עלול לקחת יותר מיום אחד ואפילו כמה ימים, ואנחנו באמת עלולים להגיע פה לכאוס, יש באמת הרבה מאוד חילוקי דעות לגבי הצבעות ועם כל העניינים של התעודת זהות שלא צריך להציג בחלק מהמדינות, ואני מאמין שאנחנו לא נגלה מי זהות הנשיא הבא לפחות יום, בערך ביום שאחרי ההצבעה, יום, יומיים, רק אז נגלה בוודאות מי הנשיא, זאת הערכה שלי. אוקיי. אבל שוב, המרוץ כל כך צמוד, ובאמת אין לדעת, יכול להיות שהסקרים, זה יהיה יום הכיפור של הסוקרים,
ואנחנו נראה ניצחון גורף לטראמפ, ויכול להיות גם ההפך. אז שבוע דרמטי מאוד בארצות הברית. אמיר, אנחנו בהחלט עוד נשוחח במהלך הימים הקרובים. תודה. תודה רבה לך. תודה לך, עידו.